פורים ביחדיו, הנה הבנות באו מצוידות, הנה סירים, סירים ומחבטות בשביל לעשות רעש. איפה הוא? הנה התחפשה לחיילת. הופה, איזה כובע, איזה משקפיים, איזה מחבט. הופה, בנות יחיני הכי מסודרות, הכי כל הכבוד, כל הכבוד. קלוק מצלם. הנה, מכינים לנו פה כבר את המגילה. אתה קורא המגילה? קח רגע, סתם של הצילום כאילו. אין מה לעשות. כולם מזדקנים. מלכה, מלכה. בנות, בנות יחיני, אין עליכן. כל הכבוד. יפות, יפות. יפות, יפות. כל הכבוד, אחת, אחת. גם הבנים. כן. יש לך, מה אין לך? יש לך מיטוב. יוטיוב, כל אחד יכול. זה כמו ג'ימייל. כמה יפה פה. קשטו, קשטו. זה לא בעיה. יפות, יפות. אחת, אחת. גם הגברים בסדר. נו, שיהיה. פורים. פורים, פורים, חג שמח, חג שמח. למה למקדש? היי, אין מה לעשות, כולם מזדקנים. מרילין ומייקל ג'קסון. הצבעים היום זה שחור ולבן. הנה, גם העובדות. העובדות של החבר'ה. אתה אמיץ. יש פה פינה, כל הזמן עושים מיט. קריאת המגידה. קריאת המגידה. טוב, אני לא חייבת, לא? היי! טוב, תודה. תצוגת כובעי לפורים. תופעת פנטומימה.
Ah, בסדר.
Puede caminar porque le falta, porque lo tiene la patita de atrás. Bravo. Thank you.
עדינו את מזל. ואני גם רוצה להכיר לכם חלק מהמופע שהוא מאוד מאוד חשוב. ואתם יודעים מי זה? כן. הנה, מיכאל ליבמן. הוא הסנטרן ומרגיל מרחבי כל המדינים שלנו במופע. ואני רוצה להודות ליפעת, ליליאן הנביא, שקלו אותה מכאן כמו בבית. תודה לכם, וכך שמח. חג שמח. תודה רבה. לצוות יחדיו, למנכלית המועדון, למנכלית יחדיו, למרכזת המועדון, לצוות המדהים ולמרכזת התרבות שלנו, יפעת שחוגגת היום יום הולדת. יום יום הולדת, יום יום הולדת,
אני אשבעת לך, אתם בנופש, איך הם רקדו? וואלה, לא ראית דבר כזה.